אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו שיצמד לתורה, שיצמד לחכמי התורה, שיצמד לעצות של התורה. העצות של התורה, הזוהר הקדוש אומר, תרי"ג מצוות זה תרי"ג עתין. עתין, עין יוד תת יוד נון. עתין זה עצות. התורה זה תרי"ג עצות. תורה כולה עצות לייעץ לאדם איך ללכת בדרך נכונה, איך לא לטעות בדרך. התורה גם זה תרי"ג פיקודים, דברים מופקדים, סגורים, שצריכים לפתוח ולגלות את האור שבתוכה. בעולם יעזור לנו, שאנחנו באמת נזכה ללכת בדרך ישרה, ללכת בדרך נכונה. תראו רבותיי כמה העולם הזה שקר. תראו את כל הפוליטיקה איך מתפרקת לרסיסים. כל אלה שהיו הכי מאוחדים, אף אחד לא יפריד בינינו. תראה כל אחד מקים מפלגה, כל... מה נהיה שם, הקרקש? זה פשוט לא להאמין, דיבורים כמו אחות ואין מה לאכול ולא לשתות גם. בלבלים את המוח בלי סוף. זה התנתק מזה וזה התקים מפלגה וזה הקים וזה הקים וזה הקים. תבח שמו לעד. כולם נפרדים. איפה כל החיבור, איפה כל המילים, איפה... אין לזה משקל, זה שטויות. אין שם מוסר, אין שם יראת שמיים. שם הכל זה אינטרסים. אינטרסים, כי כל עוד יש לי אינטרס להיות איתך, אנחנו נביא אחד. כשאני אגלה קטע, אני מעיף אותך, ואני הולך לבד, אני אקח תאו ואני אקח תאו. אל תחשבו, גם אלה שהתחברו עכשיו הם באמת חברים. כל עוד הוא רואה בו עניין, בסדר. כמו פעם הקודמת שהראשונים התחברו. פעם הבאה הם גם התפרקו, זה ככה. זה מתפרק מזה וזה מתפרק מזה. אין לזה ערך. חברות אמיתית זה דוד ויונתן. משהו שמבוסס על תורה, על יראת שמיים, על ויתור אמיתי. זה אפשר לקרוא חבר.